אהלן. היי. אני ליעד, ליעד הרמן. המטרה בסופו של דבר היא להגיע לבן אדם הנכון. אנשים שלא היו הולכים להצביע בלי השיחה איתנו, אנשים שמתלבטים ורוצים לשמוע ולהבין מה באמת קורה ולמה לנו כל כך חשוב לצאת לרחוב. ואתה יודע שחרה לך ואתה יודע שרע לך ושאתה תקוע במקום, אבל צריך איזה אומץ מסוים בשביל לבוא ולהגיד בוא נשנה. שלטון הוא ספינה, צריך לשנה אותה הכיוון המכון, כי היא עומדת עם מפרסים סגורים כבר 6 שנים. להגיד ביבי אומר ביטחון, מבחינתי זה פרדוקס, אני לא מבין. לא מבין. יש בו איזושהי תפיסה של האף בשמיים שאומרת רק אני יכול. עם כל הכבוד, אדוני, יש עוד כמה אנשים שיכולים, ואתה כבר נכשלת. נכשלת בביטחון, נכשלת בכלכלה, נכשלת ביחסים עם ארצות הברית, שלי זה הדבר שהכי כואב. יש אופציה אמיתית לשינוי. זאת אומרת, יש 1.5 מיליון איש מתוך 5 מיליון בעלי זכות בחירה, שעוד לא יודעים מה הם רוצים. אחד משלושה אנשים שאומר שהוא הולך להצביע, לא מצביע. לדבר עם החבר, לדבר עם החברה, לדבר עם הסבתא, עם הדודה. יש לנו 1.5 מיליון שלא יודעים מה הם רוצים, 1.5 מיליון זה 25 מנדטים. גיב או טייק, תלוי בכל מיני דברים, אבל... אתה תצחק על גיל דיקון, אני אוהב אותך. וזה לא משנה אם אני מצביע ל-X או מצביע ל-Y. יש מספיק אנשים שנמאס להם, יש מספיק אנשים שאכפת להם. עכשיו, כל מה שנשאר זה לדאוג שהם יגיעו לקלפי.